אני רן אלדמה, בנם של זהבה ואברהם אלדמה, שביתנו היה בית מיוחד. אני חושב שהוא יכול להוות דגם של עשיית ציונות. אבא הגיע לארץ ישראל ב-1906 בעקבות הרצאות של דב בר בורחוב שהוא שמע באוניברסיטת אודסה. כשהוא הגיע הנה לארץ הוא מיד התערה בחברה הישראלית ונהיה נרתם לעשייה. ב-1906 הוא היה כבר בין מקימי הבמה העברית ביפו. הבמה העברית זהו תיאטרון היהודי הראשון שהוקם פה בתל אביב. זאת אומרת, זה היה ביפו. והוא גם הציג שם בשם ברזל אבן. שמו היה אייזנשטיין. התרגום של אייזנשטיין זה ברזל אבן. ב-1907 פגש אותו ברחוב ביפו דוקטור בוגרצוב שהיה בהנהלת הגימנסיה העברית ביפו ואמר לו, אני שמעתי שאתה למדת באקדמיה באודסה ציור וסרטוט ואני מזמין אותך ללמד את הדברים האלה בגימנסיה העברית שהוקמה ביפו. את הגימנסיה העברית הקים דוקטור מטמן כהן. והוא התחיל לעבוד בגימנסיה העברית והיה בין האנשים המרכזיים בגימנסיה. זה ציור שלו? פורטרט עצמי שלו? לא שלו, ליטווינובסקי ציור אותו. אוקיי. ליטווינובסקי היה בא אליו הביתה להתארח, לאכול לפעמים וישב כמו שהוא יושב במסיבות ליד פסנתר, אז עוד לא היה פסנתר, זה היה פוס הרמוניום. זה, היו מנפחים ברגל, ברגליים, וזה היה נותן כמו אורגן צלילים. וכך הוא התחיל את חייו ביפו. ב-1909 הוקמה תל אביב ואז בנו את הגימנסיה העברית הרצליה והם עברו לעבוד בגימנסיה. ב-1909 יצאו מורי הגימנסיה בקיץ להשתלמות פדגוגית בשוויץ. בתום ההשתלמות ניגש אל איינשטיין דוקטור בוגרצוב ואמר לו שהצבא המצרי מכר לנו כמה רובים. לא שוויצרי?
הצבא השוויצרי, בטח. אמרנו שהצבא השוויצרי מחר רובים ויש צורך להביא אותם לארץ. האם אתה מוכן? שאל אותו. ואז הוא אמר כן. קיבל שלושה רובים מדוקטור בוגוצ'וב, פרק אותם וארז אותם בחבילה וחזר עם החבילה לארץ ישראל. ביפו בנמל היה נהוג שמקודם עולים, יורדים מהאונייה האנשים ועולים לארץ ולמחרת רק מקבלים את החבילות. ואייזנשטיין ניגש לחיים בורך. חיים בורך היה בעל המלון בנמל יפו, שהסידור היה שהוא היה מקבל את כל אלה שבאו באוניות ומקבל אותם בצעדם הראשון בארץ. הוא ניגש אל חיים בורך ואמר לו, חיים פורך, מחר תבוא חבילה בשבילי. אל תתווכח עם הסבל על בקשיף, על טיפ. כמה שירצה, תן לו. אבל למחרת כשהסבל בא והביא את החבילה, הוא אמר לחיים פורך, אני רוצה שלושה בישליק. בישליק הכסף הטורק. והוא התווכח איתו, והסבל התעצבן, זרק את החבילה על הרצפה, והחבילה התפרקה, וראו את הרובים. חיים בורך ידע שהרובים שם? לא. מיד קראו למשטרה הטורקית, והם שאלו של מי זה, אז הוא אמר של אייזנשטיין. מורה בגימנסיה. הם ניגשו לגימנסיה, לקחו את אייזנשטיין ורצו להכניס אותו לכלא הטורקי. אייזנשטיין אמר להם, אני נתין רוסי, אני מבקש להביא את הקונסול הרוסי. הביאו את הקונסול הרוסי וזה אמר, אני לוקח אותו לכלא בירושלים, במגרש הרוסים שם, ויהיה אצלי בכלא ואני אחראי עליו. הוא ישב בכלא אצל הקונסול הרוסי חמישה חודשים, ויום יום כתב יומן על המתרחש. כשהגיע יום מועד המשפט, הוא אמר שהוא אינו מבין אף שפה אחרת אלא עברית. ואז נאלצו לזכור מתרגם שתרגם את כל המשפט מטורקית לעברית ומעברית לטורקית. במשפט הוא זוכה, מפני שסיתרו כך שאת הרובים הוא לא הביא לשימוש אלא למסחר. היה כתוב בעיתון של אליעזר בן יהודה, המשפט הראשון, משפט הנשק הראשון בארץ ישראל, והמשפט הראשון בעברית בארץ ישראל. בכל אופן, ב-1915, כשהטורקים הודיעו והיישוב נכנס בזיכרון, הקימו כמה בחורים ובחורות את חברת רז. זאת הייתה חבורת להקה כזאת
שעברה ממקום למקום, מיישוב ליישוב, ושמחה את האנשים, והוציאה אותם מתוך הדיכאון הזה. המילה, אבל לעשות טרסק ולשמוע. אבל ביידית בעצם. ביידית, ברור. כן. וזה היה חבר'ה טרסק. והוא... הסיסמה שלהם הייתה יום אתמול כבר עבר, עוד לא בא יום מחר, ומהיום רק קצת נשאר. הלאה דאגה וצער. ב-1918 היה בגרר ועד הצעירי בארץ, והם החליטו למנות את אייזנשטיין לקצין הראשון במשטרת תל אביב, ואז הוא אמר, אם קצין במשטרה עברית, צריך שיהיה גם שם עברי. ומכיוון שהוא היה יהודי שמח, הוא החליט לקרוא לעצמו אל דמה, רק שמחה, לא לבכות. ומאז הוא נקרא אל דמה. 1918. ב-1920 הוא השתתף בהקמת ארגון ההגנה, שהמפקד הראשון של הארגון היה איש שכונת בורחוב, יוסף אכט. אחר כך הצטרפו תלמידי המחזור הראשון של הגימנסיה, אליהו גולום, דוב עוז, החבר'ה האלה, ואבא היה קשור תמיד לכל העניין הזה. ב-1922 החליטו חבורה של אנשים על הקמת שכונת פועלים. שכונת פועלים צמוד לעיר תל אביב. כשהם ימשיכו לעבוד בתל אביב, ויבואו לשכונה, לכל משפחה יהיה משק עזר, רפת קטנה, לול, גינות ירק, עצי פרי. וב-1922 הקימו את השכונה. ברור שאייזנשטיין, או כבר על דמה, היה בין מקימי השכונה. ומכיוון שהוא היה בין מקימי ההגנה, ואז התחיל להתאסף נשק, וצריך היה לאחסן אותו באיזשהו מקום, הם החליטו שהמקום הטוב ביותר הוא שכונת הפועלים שהוקמה. ואם בשכונת הפועלים, אז אצל אל דמה, שהוא גם אחד ממפקדי ההגנה. וגם יש איתו קשר מתמיד. ואז חפרו מתחת לצריפו של אל דמה בור גדול, ויצקו חדר 3x3 מטר, וזה היה מחסן הנשק הראשון המרכזי של ההגנה בארץ ישראל.
הבריטים התחילו לחפש ביתר שאת מחסני נשק של ההגנה. ואז החליטו לאטום את הסליק. אבל צריך היה להברר את הנשק. אז קנו לי לבר מצווה במתנה שובח ויונים יפות, וכל ילדי השכונה קינו בי. וכששאלתי את הוריי מי נתן לי מתנה כזאת יפה, הם אמרו החבר'ה. כשהם אמרו לי החבר'ה, אני כבר ידעתי מי הם החבר'ה, מפני שבש מאורעות 36-39 פעמים רבות היו ישנים אצלנו בבית קבוצה של בחורים שיכלו לצאת לפי הצרכים איפה שהיו זקוקים לעזרה בהתנגדות לפורעים הערבים, היו מקבלים את הנשק במחסן, בסליק, ויוצאים לפעילות. ואז כשאמרו לי ההורים החבר'ה, אני הבנתי כבר. השובח עמד על צינור, והצינור הייתה ארובת אוויר. האוויר היה נשאב על ידי הארובה החוצה, ובצד השני של השריף העמידו ברז של שני צול, כאילו להשקיית עצי פרי. מים אף פעם לא יצאו מהברז הזה, אבל האוויר היה נכנס דרך הברז לעבור הסליק. אחרי שנה, שנתיים, כשאני הייתי בן 10 בערך, שמתי לב שיש יהודי שבא אלינו לעתים קרובות, כמעט יום יום. ותמיד כשהוא בא, אבא אומר לי ולאחי גיל, אתם תיכנסו הביתה לאחי שיעורים. וברור שאנחנו היינו ממושמעים מאוד, ומיד נכנסנו הביתה. פעם האיש הזה בא, ואבא לא היה בבית. ואני רואה אותו יוצא מהבית, נכנס למחסן שהיה על יד הבית. המחסן זה היה צריף שבו אבא גר מקודם. והייתי סקרן מאוד. ורצתי לראות מה הוא עושה במחסן. ואני רואה אותו מזיז את האופנוע של אבא, קצת הצידה, מרים שתי מרצפות גדולות, כמו אלה שבמזרחות, מרים מכסה כבד מברזל, שם אותו בצד, ונעלם בתוך האדמה. וככה גילית. ואני ראיתי. וככה גילית בעצם את הסליק. כן. כשאבא חזר הביתה, סיפרתי לו מה ראיתי. והוא אמר לי, מעכשיו אתה שומר סוד. אבא, כשהקימו את שכונת בורחוב, הוא הודיע לוועד השכונה
שהוא בינתיים רווק. זה אנחנו חוזרים אחורה. כן. זה היה ב-1922 שהקים. שהוא רווק והוא מקדיש את הבית לציבור. ובבית הזה, כבית תרבות, היו כל המפגשים, כל השמחות. אנחנו כילדים, ביום שישי בערב, היינו... מתי הוא בנה את הבית? ב-1922. אוקיי. עם הקמת השכונה. זה היה אחד הבתים הראשונים. רגע, אנחנו נראה, שנייה. אחר כך, צריך להביא אולי את הכל. אוקיי. וזה היה בית מיוחד. כל הבתים היו אחרים. ב-1932 הוא החליט שאנשי היישוב בשכונת בורחוב ובסביבה כולה לא יכולים לראות הצגות מכיוון שהבריטים הטילו עוצר על היישוב היהודי ולא יכלו לצאת מהבית. אז הוא החליט שעל מנת להביא את ההצגות אליו הוא יקים במה תיאטרון. והתיאטראות יבואו הנה לעצמם. ואז הוא בכספו הוא בנה במה. והתיאטרות באו הנה להציג. הבימה, האוהל והמטאטא. כל מיני זמרים. תזמורות, מדי פעם היו בו הופעות. ואנחנו הילדים היינו ישנים מעבר לקיר, או שהיינו רואים מערכה הראשונה, ואמרו לנו לילדים, ההצגה נגמרה. כך היה הבית מרכז תרבות, וגם מרכז ההגנה. תיאטרון פועלי ארץ ישראל, האוהל, הקמצן. אוקיי, בסדר, מצוין. מצוין. בסדר. כן, חלצר על דמה, שכונת בורחוב. ביום שלישי, ברביעי לרביעי 39. שמתי לב. שתמיד לפני שבאים נערים או בחורים צעירים או גם יותר מבוגרים אלינו הביתה ונכנסים אחד אחד לבית אבא מטפל באורלוגין שהיה תלוי בבית. החלטתי לראות מה הוא מחפש באורלוגים. ואז חיפשתי ופתאום
נפתח פתח פורנוגי, כשהכנסתי את ידי, מצאתי שם את האקדח הזה. האקדח הזה, בספר התנ"ך, נשבעו חברי הבנה אצלנו בבית. האקדח הזה היה האקדח של אימא. וכשהיא הייתה יוצאת לפעולה או לשמירה, אז בדרך כלל הבנות היו מסתירות את האקדח בחזייה. לימים, כשאני נכנסתי להגנה, נשבענו כבר על הפרבל. וואו. זה אקדח הפרבל של אבא. כמו שכתוב בשיר של חיים חפר, אין טבלו בחזה פרבלום וכמה רימונים לשתש, אך כיום מחשופים יש כאלו שבקושי נכנס מה שיש. אלה היו הבחורות ההן. אני, כשאני נכנסתי להגנה, בן 14, זה היה באופן קבוע. מסיימים את בית ספר היסודי, בני 14, מצטרפים להגנה. ואז אני קיבלתי... בגיל 14 קיבלת את האקדח? כן. זה רק מפני שאצלנו היה הסליק. זה האקדח שקיבלתי. נגן רוסי. זהו. וכך היו אצלנו בבית הצגות ונשפים, ותמיד היה שמח. וגם אקדחים. גם אקדחים.